התורה זה הבית ספר של מקום עבודה, אבל זה לא רק מקום עבודה, זה מקום שאתה מתחבר לדברים שאתה, יש לך לתת לילדים. זה בעיקר נושא אצלי בתחום שלי כרב בית ספר, זה החיבור של הקודש לחול, או את החול לקודש, שניהם דברים חשובים, ואני חושב שהשנים האחרונות אני יודע ממש לחבר את זה, לכן מחכה לימים האלה של באור תורה. אני עובד יום בשבוע בבית ספר אור תורה, בשאר הימים אני עובד בבית ספר ממלכתי, שהוא בית ספר מקסים, נהדר, אבל כשאני בא לפה, אני נרגש עד דמעות כשאני רואה באמת את השילוב הנכון, מה הילדים צריכים לקבל, תורה ודברים אחרים, ואהבת העם ואהבת ישראל, מרגישים את זה פה חזק, פי 1000 מאשר במקומות אחרים, זהו, אין מה לעשות. אז בשבילי אור תורה זה בית, זה משפחה, גם עם הצוות, גם עם המנהלת היקרה שלנו, וכמובן הילדים המתוקים, שממש כיף לבוא בכל בוקר, למרות שאני מעט של ימים, אבל בשבילי אני מחכה לימים האלה בקוצר רוח, וכיף, פשוט הנתינה פה, אני מקבלת מאוד הכל בכיף ובשמחה, וכיף לי לבוא לפה כל הזמן. התורה בשבילי זה מקום מגוון, עם שיעורים מיוחדים שאין בבתי ספר רגילים, מקום מכיל ואוהב, תומך בילדים. אמרת הכל, אז גם בשבילי אור תורה זה בית ספר שהוא מכיל, מגוון, משפחתי, מקום חם, נעים להיות בו. יותר להתחבר זה עם זה בגלל שהוא לא בית ספר כל כך גדול. האם זה טוב שילדים בבית ספר יסודי יבחרו את המקצוע? לדעתי זה נפלא שהם יכולים לבחור, שיש להם הזדמנות לפחות פעם בשבוע לבחור איזה מקצוע מתחברים אליו, במה הם טובים בו. ככה הם יכולים לתת את המקום שלהם בצורה מאוד מאוד חווייתית. אני רוצה להגיד שלעניות דעתי, זה נכון שילדים יבחרו מקצועות מסוימים שהם ממילא מקצועות כמו אומנות, דברים כאלה שהם לא עולים, המקצועות ליבה קוראים לזה. יש לזה חשיבות. באים לכיתה רק הילדים שאוהבים את השיעור, ויש שיעור טוב. אני בעד. אני מתחבר מאוד לדברים שנאמרו כאן, במיוחד לאור מה שנראה בשטח, שאיך הילדים אוהבים מה שהם בחרו מרחב אקולוגי, בחרו לעשות גינה, בחרו לעשות דברים ממש נפלאים שהם לא היו פה בבתי ספר שנים רבות. אז זו התשובה לשאלה, כן, זה חשוב. אני חושבת שגיוון בהוראה זה מועיל, זה דבר חיובי, זה טוב לילדים שקשה להם, זה מאתגר אותם. גם ככה אני חושב שגיוון בהוראה זה ילדים שקצת יותר קשה להם בבית ספר, זה טוב, זה באמת מועיל, ואני שמח שזה ככה. אני מחכה לשיעורי הללויה כי זה שיעור באמת, כמו שנאמר קודם, זה השיעור הנכון. השיעור האולטימטיבי, השיעור הנכון, באים ילדים שרוצים ללמוד, ואז השיעור הוא ברמה ובאהבה ובשמחה הרבה יותר גבוהה מאשר שיעור שהוא אחר, שיש בו כל מיני ילדים שאולי לא מתחברים. בבקשה. בשבילי שיעורי הללויה זה הזדמנות כדי לתת לתלמידים מעבר למה שלומדים בשיעורי אומנות רגילים, במיוחד שהייחודיות של שיעור הללויה אצלי באומנות זה אומנות יהודית, וזה המון דברים שילדים נחשפים אליהם, במיוחד בשיעורי הללויה ולא ברגיל, בשיעורי אומנות רגילים. זה משהו ייחודי, וילדים מאוד מתחברים לזה ונהנים מאוד מהשיעורים. למה אני מחכה? הדגש פה אני מחכה, כי אנחנו יוצאים מה שנקרא מהקופסה. אז נכון, עד עכשיו דיברנו על הילדים, כמה זה חשוב לתת להם, אבל גם אנחנו כצוות, כמורים, כעובדי הוראה, גם לי חשוב. אני מרגיש את החופשיות בכיף הזה להיות במרחב ולעשות עם ילדים. זה עושה אותי עובד כפיים ממש, וזה כיף לי. לכן אני מחכה לזה.